מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. שלמה עטיאס, ידידנו שמחלק תה ומחלק ממתקים לילדים שמגיעים. אז בהתחלה זה היה מתוך זה שהוא רצה לקבל את הממתק בבוקר, אבל עם הזמן הוא כבר נכנס יותר ויותר לעניינים. וגם נהיה שותף בשיעורים, לא פעם ולא פעם, הוא שאל אותם שאלות שממש הקשו על הסוגיה בגמרא. הנושא שאני הכי זוכר, יש בחור נבלע בתוך עדר, ואם אני לא טועה, הדין היה שיקחו אחד, והוא יהיה כאילו שווה... היא כאילו ייקח את הקדושה של הבחור עליו, ואז יעשה בעצם כאילו מה שיש על הבחור. תאמץ לי, אני לא זוכר. זה מה שאני זוכר. דבר השם מירושלים, כי אם יציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים, כי אם יציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים. כל יום מתנהל באתר שיעור דף יומי מ-9 עד 10. אני משתדל ללמוד בבוקר בגבעת מרדכי כדי שתמיד יהיה כאן מה שנקרא אחד באוויר, שלא כולם ילמדו ואף אחד לא יפקח בו. בבוקר אני יודע שעשיתי את הכוחה להורייתא, עכשיו אני רגוע ושקט ויש לי את הביטחון, את התעודת ביטוח שלי להיום, שאני אהיה בסדר. לפי דעתי זה שומר על האתר. פוד פרויקט כזה ופוד פוד לא קרה, אנחנו ברוך השם הכל בסדר. לפי דעתי יש עניין שזה שומר את האתר, ככה אני מאמין בזה.